שלום לכם ושבוע טוב מאולם היובל שבהרצליה, מכונה המבצר, רק שהוא ממש לא מבצר בעונה הזאת. הרצליה עם המאזן החלש הביתי בליגה, ובכלל עם המאזן הכי גרוע, מחפשת ניצחון אחרי 8 הפסדים רצופים. בצד השני חולון ברצף של 7 ניצחונות, היחידה שלא הפסידה בסיבוב השני, וכבר שון ג'ונס נעצר בעבירה בתוך הצבע, יחד איתו בחמישייה של דן שמיר, סקוטי ריינולדס, שלומי ארוש, קורי וולדן וטי-ג'יי קליין. בצד השני בהרצליה, אריק שיבק במשחקו השלישי, פותח עם ג'יימס רובינסון, קארם אשור, ג'רל בנימון, ג'ף אדריאן וג'רום דייסון, שחוזר לקדנציה שלישית בישראל אחרי שהתחיל את דרכו מול היריבה מחולון. בתווך עוד הספיק לזכות באליפות עם הפועל ירושלים, הוא חוזר לכאן עכשיו אחרי שהתחיל את העונה הזאת בסין, בעצם לא שיחק בחודשים האחרונים. מה שכן, חוזר לשתף פעולה יחד עם ג'ף אדריאן, השניים האלה שיחקו במכללת קונטיקט 3 שנים ביחד, בין 2006 ל-2009. הנה דייסון בנגיעה הראשונה שלו בכדור, מחפש שם את קארם אשור, יש נגיעה אחרונה של שחקן חולון. חולון ראשונה בטבלה כרגע עם מאזן 15-4, כולל משחק עודף על מכבי תל אביב, שישמר גם לאחר הערב הזה. הרצליה עם 4 ניצחונות ו-14 הפסדים, חצי משחק מאחורי נהריה שהפסידה את אותה כמות, אבל ניצחה משחק אחד יותר. אלה שתי הקבוצות שנאבקות על הישארות בליגה לפחות בשלב הזה, שאשדוד כבר עם 7 ניצחונות. ג'יימס רובינסון נכנס לשדה הראשון במשחק אחרי דאבל דאבל בהפסד למכבי תל אביב במחזור האחרון לפני חלון הנבחרות, משחק הכי טוב שלו בארץ. נמשיך גם הערב את אותה יכולת, לפחות בפתיק. וולדן מקבל בחזרה מריינולדס במסירות בהתקפה הזאת של חולון, קליין לשלומי ארוש, עושה להכניס שם לריינולדס, אבל טייסון קורא את זה מצוין. רובינסון לקצ'ן שוט לשלוש, 2-2 מחוץ לקשת, פתיחה מצוינת לגארד של הרצליה. חולון עם 5 ניצחונות רצופים על הרצליה במשחקי הליגה. הניצחון האחרון של הרצליאני הגיע בהיכל אצות החולון לפני שנתיים בדיוק, במשחק עם סקור נמוך במיוחד 59-55. טיים ריינולדס הוציא את זה לשלשה פנויה של וולדן, שמדייק, סל שדה ראשון גם לחולון, דקה ב-50 בתוך המשחק. בנימון ודייסון אקטיבי מאוד בפתיחה, נראה טוב, ועכשיו גם ילך לקו לשלושה. ורק שרקת לחובתו של שלומי ארוש, חוזר לפתוח בחמישייה ומוצא את מקומו מחדש בחולון אחרי תקופה לא פשוטה בפתיחת העונה. אגב, עמית שמחון 50% כשירות, נקע קצת את הקרסול באימון אתמול של חולון, לא ברור אם משותף, למרות שערך את החימור ועל פניו אמור לשחק, לפחות לנסות. דייסון, קצת חלוד, ראיתם שתי הפתעות מהגב, עדיין נמצא לי הביתרון של שער, וולדן עושה את הבן שניים עם שון ג'ונס, שוב ניסיון הבקדור הזה שנחטף על ידי דייסון, האינסטינקטים ההגנתיים לא הלכו לשום מקום, ועכשיו הניסיון לשלוש, מדויק. 3 שלשות להרצליה, שולה ליתרון 9-4 מוקדם. הקבוצה של אריק שיבק עוד לפני שהייתה הקבוצה שלו סבלה מסקורים נמוכים מאוד במשחקי הבית, קבוצה של 72 נקודות מאז הניצחון האחרון שלה כאן על גלבוע גליל 105-77 שהגיע מדי שם ב-2018. חולון תחת פחות טוב, דן שמיר רואה את זה ולוקח פסק זמן ראשון אחרי הנקודות של קארם אשור. 11-4, הרצליה רצה, הרצליה שוטפת, הרצליה מפוקסת. חולון כרגלה, לא פותחת בשיא הכוח. אנחנו יוצאים לכמה הודעות מיד שבוע.
עם 11 נקודות בפחות משלוש דקות. לא אופייני לקבוצה שהתרגלנו לראות העונה, אבל בינתיים דייסון עם שתי חטיפות שהן מוציאות להתקפות מפרצות, אחת מהן הסתיימה בשלושה של רובינסון ועוד אחת שלו. אקסליה עומדת על 4 מ-4 מהשדה, והקו 0-2 של דייסון. אלון מגיע למשחק הזה לאחר ניצחון על מכבי ראשון לציון ביום רביעי, שבו כבר הובילה ב-17 הפרש, איבדה את היתרון שלה במחצית השנייה, אבל ניצחה בסיום 85-81. בכלל, כל שבעת הניצחונות שלה הושגו בהפרש של פחות מ-10 נקודות, בקבוצה של 6 בסך הכל. בינתיים ג'ונס מחטיא בתוך הצבע, פליני הספיק להיכנס במקומו של שלומי ארוש, ורובינסון עם החטאה ראשונה מהשדה של הרצליה, אבל משור מתקן 4 נקודות שלו. חולון רצה, וולדן, 3 שניות תחילת ההתקפה, מספיק לזרוק ולהחתים. דרון אתקינס, החילוף הבא של דן שמיר. דייסון, 1.5 מטר מעבר לקו, ג'רום דייסון. אמרנו חלודה, היא עושה כבר. איזה פתיחה, 6 לדייסון, 6 לרובינסון, 4 למשור. השלישייה הזאת מובילה את הרצליה ליתרון דו ספרתי. נראה עכשיו של משור, על פניני. הקבוצתית של המערכת. עדיין למרות הפתיחה הנהדרת של הרצליה, הקהל של חולון עושה את שלו, הוא מייצר כאן אווירה נהדרת. הקהל של הרצליה קצת רדות, גם היציאה שלנו לא מלא לחלוטין. אולי בהמשך זה ישתנה עכשיו עם הפנים החדשות כאן, גם של המאמן שיבק וגם של דייסון. חדשות ישנות. וולדן, השלושה השנייה שלו, על 6-7 נקודות של חולון. רדמונד עכשיו עם העבירה על דייסון, שנייה קבוצתית גם של האורחים. מיכל מנור המבטחים, המחצית השנייה בין מכבי תל אביב לנס ציונה. מבטחת גיל, ליאו ליובי, אנחנו איתם. רובינסון ודייסון, השניים האלה מתחברים טוב בדקות הראשונות שלהם. שוב דייסון מכדרור, שוב לשלוש. לא הפעם, כדור חוזר נוחת בידיים של אתקינס, אחרי שטי-ג'יי קליין עוד יפה. וולדן, קרוס אובר אחד, מאבד בשני. עוד חטיפה של הרצליה שטסה קדימה להתקפת מעבר, אבל חולון יורדת טוב. דייסון, משור, מחצי מרחק, הוא מקפץ על הטבעת ונוחת בידיים של וולדן. ריינולדס הוציא את זה לקליין, אתקינס מול דייסון, יש לו יתרון גובה, הוא מסה, ודריון אתקינס מנצל את זה, נקודות הראשונות שלו. חמש רצופות של חולון שמורידות את ההפרש מ-12-7, בינתיים משור, חופשי לגמרי, נותנים לו 2 מטר מעבר לקו, יותר נכון, 2 מטר מרחב מהשומר, שהיה גיא פניני עכשיו. כל עובר דרך הידיים של וולדן בהתקפות של חולון. תראו את אתקינס עולה לשלושה מכדרור, כולם זורקים מחוץ לקשר. רובינסון שוב משור, אותה נקודה, מוותר הפעם על הזריקה. עכשיו לא, פניני מאמר ופניני יודע למה. ראשון בהרצליה, דייסון יורד לספסל לקבל קצת מנוחה, ויזניוק עולה לדקות ראשון. פניני לטי-ג'י קליין, דן שמיר רצה שם משהו אחר. שמונה
שניות לשון הזריקות. כדור הולך לאטקינס. מול פישר. נקודות של גארי אטקינס. רובינסון למשהו. מחפש שם את דאור פישר בתוך הצבע, ודאור פישר עם נקודות ראשונות, גם הקו הקדמי. של אריק שיבק מצטרף לחגיגה עכשיו. קליין לשלוש. עולה במעל 40% מחוץ לקשת. מבחתי את הניסיון הזה, חולון, עד עכשיו. 2-5-3. וזה ניוק חופר מול ריינולדס, לא סוחק ממנו את העבירה, שנייה של סקוטי ריינולדס. חילוף כפול בחולון, ריינולדס וקליין נורדים לספסל, דקות ראשונות לדקואן ג'ונס ולעמית שמחון. חנוכי על הפרקט. ליזניוק עכשיו מול ג'ונס, לוקח אותו לתוך הצבע, מטה פעם אחת, פעם שנייה, נחסם פעם שלישית, ופניני משתלט. וולדן שוב מאבד, הכדור בורח לו מהיד, אבל ספי שמש רואה שם עבירה שג'יימס רובינסון, שנייה גם שלו, רביעית קבוצתית בהרצליה. פניני מכניס לוולדן שמגלגל עוד שתיים, עולה לשמונה נקודות. קצת מפרפל את הכדור, אבל משתלט עליו. רובינסון פתח מצוין עם 2-2-3, מאז קצת נעלם. עכשיו הסטפ-בק, זיקה קשה, שגם מסתיימת בהתאם. וולדן, לשלוש, ודקואן ג'ונס עם התיקון, מוריד את ההפרש לשלוש בלבד, נקודות ראשונות לג'ונס, בפוט בכזה. חולון בריצת 11-2. רובינסון לא מהסס עכשיו, ישר יורה. מלבחתי. הרצליה התחילה את המשחק עם 4-4-3, מאז 5 החטאות רצופות. וולדן לשמחון. פעולה ראשונה שלו במשחק, מנסה את הזריקה הזאת בשמאל, תרגיל יפה, אבל בדרגת קושי גבוהה מאוד. אדריאן עכשיו מקבל מיקר עם השור, אין שריקה לעבירה, בשור לא מצליח לתקן, בלי זניוק לניסיון שלישי וזה בפני. 25-15 דקה ברבע לסיום הרבע הראשון, הרצליה מצליחה לשמור על היתרון של הבינתיים, אבל השליטה במשחק עברה לקבוצה של דן שמיר. רובינסון לוחץ גבוה את וולדן, אטקינס מול אדריאן, נוצא לזריקה מחצי מרחק, מכדרור, שוב, לא זריקה ברמת יעילות גבוהה. רובינסון עושה את הבן שניים עם חנוכי, מקבל את פניני בחילוף, פניני מכניס שם יד אגרסיבי, כמעט מצליח לחטוף, ואז זה ישאר של הרצליה עם 8 שניות לזרוק. הנה ג'רל בנימון, נכנס לדקות ראשונות, יחד איתו ג'רום דייסון חוזר. גם אובר נכנס בחולון, נסיים את הרבע הראשון כשנותרו את 40 שניות על השעון. דייסון, 4 שניות לשון הזריקות מול ג'ון, סוחט עבירה אחרונה לתת של חולון.
ושלוש, יוצא את ה-2 for 1, ולא ממש יקבל אותו כי מפרידות שתי שניות מקסימום בין השעונים, אבל הנה משור חוטף את המסירה הזאת של אובר, דייסון מרין לקרם משור! 6 נקודות למשור, 4 רצופות שלו, יותר נכון של הרצליה, עוד 2 של פיזניוק, 7 הפרש להרצליאני, פניני ל-3 מחטיא, דייסון עוד יספיק לזרוק כאן מחצי מרחק, נותן את זה למשור שקצת מתבלבל וטוען לעבירה, אבל הזמן הזל, רבע ראשון מסתיים, הרצליה ביתרון 22-15, 3 שחקנים עם 6 נקודות, רובינסון משור וג'רום דייסון בצד השני, וולדן עם 8 ואתקינס עם 4. השני יוצא לדרך באולם היובל, מצילה עם הכדור ועם היתרון, דייסון לבליזניוק מול סמכון, נראה בסדר למרות הסיבוב הקל של הקרסול באימון, עושה את העבירה עכשיו על בליזניוק שילך לקו בלי שתי זריקות. בוגדן בליזניוק עם ממוצע של 8.5 למשחק, 80% מהקו, ב-13 משחקים העונה בחמישייה, הכי הרבה מכל שחקני הרצליה. היום עלה בספסל. שהוא לא מאפשר הרבה מרווח פעולה לעמית צמחון. בינתיים ריינולדס, סירת רוחב לדקואן ג'ונס, שומרים את הכפיים לשחקנים שלו על המהלך הזה, עברו את ההחטאה של ג'ונס, חולון שוב תקוע כמה דקות בלי נקודות. זניוק מקבל את הפיק מבנימון, אבל מקטרר על הרגל שלו ומאבד. ריינולדס מוציא את המתפרצת לג'ונס ומחטיא את זה מול הגנה טובה של קארם אשור. וזניוק, דייסון מול פניני, איזה הטעייה של ג'רום דייסון עכשיו, אבל הסיומת לוקה בחסר. מצד שני דייסון מצליח לחטוף את זה מאתקינס ולסיים בתוך הצבע, שוב יתרון דו ספרתי להרצליה. ג'רום דייסון כבר עם 8
מוביל במשחק יחד עם קורי וולדן. אטקינס שהוא מחצי מרחק, זו צריקה הרבה יותר נוחה שלא מגיעה מכדרום. התוצאה בעצם 6 לאטקינס. סל ראשון של חולון ברבע השני. פנוכי לבן אימון, מחזיר את זה לדייסון שדחף שם. טיים וולדם חוזר בקומו של דרון אטקינס. אנחנו עבירה שלישית של סקוטי ריינולדס בשלב מוקדם מאוד של המשחק. לא מצליח להיכנס עדיין לעניינים סקוטי ריינולדס, זה לא שלא עבר מספיק זמן. משור מקבל כדור מצוין מדייסון, סוחט גם עבירה מג'ונס אחרי או לפני שקולע את השתיים. ספק שג'רום דייסון מכניס כאן המון המון אנרגיות במשחק של הרצליה. עבירה שלישית קבוצתית של חולון בשלב מוקדם של הרבע השני. הרצליה עדיין לא עשתה עבירה אחת. ג'ונס משאיר את זה לקורי וולדן, 10 שניות לזרוק. דייסון מוחץ אותו גבוה. בניבוק נשאר איתו עם הסוויץ', אבל פניני בורח שם לניצן חנוכי שנרדם. עובדלי מזהיר את גיא פניני. חווה סל, עזוב את הכדור. פעם הבאה, זו תהיה עבירה טכנית. שור עושה את התנועה שם מול פניני, בן אימון מקבל, לא מסתכל על הסל, בן אימון מחפש רק את דייסון, אולי עכשיו מול ג'ונס בפוסט, עושה את המוב שלו בצורה מוצלחת, ג'רל בן אימון עם האוקשוט בשמאל, אדואן, תקפה שנייה ברציפות שהרצליה קולעת וגם סוחט את עבירה, שנייה של שון ג'ונס, נקודות ראשונות לבן אימון. קטע עונשין נראה קצת פחות טוב בכלל, הרצליה עם 2-6 מהקו. וולדן עובר לחסימות של שון ג'ונס שעודף שם את דייסון בשביל לקבל עמדה, המשיך עם התקיפות מתחת לסל, שמחון בינתיים מכניס לשער, והרצליה יכולה להגדיל את היתרון שלה ולעלות להפרש C. ליזניוק מול סמכון, הולך אגרסיבי לסל, שוב שריקה לעבירה. פניני לא מבין על מה, אבל השריקה היא לחובתו של עמית סמכון. שנייה גם שלו. רובינסון חוזר בקומה של דייסון, שוב מקבל מנוחה, רגשי ומשחק עם הדקות שלו, כדי לשמור אותו חד ותרים. ובלי עייפות מצטברת בשלב מוקדם של המשחק, משחק ראשון שלו אחרי תקופה ארוכה. בינתיים פסק זמן של דן שמיר עם 6:52 לסיום הרבע השני. Oh, it's a little bit of a laugh.
אתם חוזרים אלינו בזמן שהקבוצה מהמקום האחרון מובילה לקבוצה מהמקום הראשון בהפרש C של 13 נקודות אחרי הקליעה המוצלחת הזאת של בליזניוק מהקו. ג'רון דייסון אמנם על הספסל עכשיו אחרי שהרגשים הוריד אותו לקבל קצת מנוחה, אבל מתניע את המשחק כאן של הרצליה היום ב-38 נקודות, 3 חטיפות, 4 אסיסטים, סחט כבר 4 עבירות, ונראה פשוט מצוין, בכלל לא חלוד הוא מישהו שלא שיחק כמה חודשים. בחולון נציין שסקוטי ריינולדס עם 3 עבירות, ג'ונס עם 2, כנ"ל אבי צמחון. אור לאומי עכשיו נכנס לדקות הראשונות שלו. זמן טוב גם להתקן שגייב לוין, שהתחיל את הקריירה המקצוענית שלו בהרצליה במשחק חוץ מול חולון, לא ישחק היום בעקבות מכה חזקה שקיבל בכף היד. חייבים לכם גם את שלישיית השופטים של ההתמודדות הזאת, צפי שמש, צחי אבדלי ודוד הזמיר. בחולון, וולדן עד עכשיו עם 8 נקודות, אדקינס עם 6, כל השאר לא ממש פוגעים, ההגנה של הרצליה עושה עבודה מצוינת. קליין עכשיו חופשי לגמרי ל-3, 2 מ-10 מחוץ לקשת, להפועל חולון. הרצליה התחילה את המשחק הזה עם 4 מ-4, ואז החטיאה 6 רצופות, אבל ברבע השני הולכת פנימה לתוך הצבע, זוכת את עבירות, חולון כבר אובר דה לימיט עם 5 פאולים, יוצא להם 1 בלבד. לאומי, דרך הבייסליין על פניני, הוא מתגלגל על הטבעת אבל נוחת בידיים של שון ג'ונס, שבניצחון על ראשון לציון רשם דאבל דאבל יפה של 19 נקודות ו-12 ריבאונדים, 12 ריבאונדים זה סי קריירה שלו כאן, 19 זה נקודה פחות מסי הקריירה. פניני עכשיו עם מהלך יפה יפה, מקפיץ את השומר שלו, הוציא את חולון מהבצורת, 4 נקודות בלבד ברבע השני להפועל חולון, נרדה להפסקת הרבעים במינוס 7. אנחנו חוזרים להיכל, אתה בתל אביב מונס ציון, נגיל, ליאור, איתכם. לאומי, לקצ'ן שוט ל-3, עצר מדי. זה של חנוכי עכשיו שעוצרת את קוריון. מיארוש מוציא את זה לטי-ג'יי קליין, סליקה קשה בתנועה, אין אין אאוט, ג'ונס עודף פעם אחת, פעם שנייה, ודור נוחת בידיים של ג'יימס רובינסון. מול וולדן, שסוחט עבירת תוקף, התייצבות טובה עכשיו של קורי וולדן. רובינסון נכנס קצת עם ראש בקיר. עבירה שנייה, לחובתו של ג'יימס רובינסון. קליין, לובליזניוק, מארוש, מקבל בחזרה די-ג'יי קליין, משתמש בגב שלו, מסתובב לצד ימין, שוב מחדיר, ונימון על הכדור החוזר. רובינסון משאיר את זה אצל ליזניוק. המשחק של הרצליה קצת פחות שוטף כשדייסון על הספסל, ובכל זאת ליזניוק מתחיל מהטופ אוף דקי לתוך הצבע, לא בפעם הראשונה הערב, הפעם זה בחוץ, וולדן. כדור מצוין של קורי וולדן, יש טי-ג'יי קליין, יש נקודות ויש פסיק זמן של אריק שיבק, אסיסט ראשון במשחק לוולדן, שני סליחה, לוולדן, יחד עם רובה כדור.
כדורים חוזרים ושמונה נקודות. זה הכל בכפילות של שתיים. דייסון חוזר לשחק בפסק הזמן, קיבל לא מעט זמן על הספסל עם הטיימות של חולון והטיימות של הרצליה ודקות המשחק בין לבין. בלעדיו הרצליה לא ממש קלה, חוץ משתי זריקות עונשין של בליזניוק, ויחד איתו היא ממשיכה להחטיא לשלוש, ארבע משתים עשרה, כבר שמונה החטאות רצופות מהטווח הזה. הנה, לטי-ג'יי קליין, ג'ף אדריאן, דור פישר חוזר לשחק, ארוש יוצא מחסימה, לוקח שלשה, חולון, 2-11, שתי הקבוצות הערב, לא מאופסות, בלשון המטה. דייסון, הופך לשחקן הראשון במשחק, שמגיע למאזן דו-ספרתי של נקודות. זה גם את היתרון של הרצליה לדו ספרת. פניני יוצא מהחסימה של ג'ונס, משחרר שלשה, מצליף אותה גיא פניני, סוף סוף זה נכנס לחולון, 7 נקודות לפניני. אדריאן מול קליין, קופץ לפני שהוא מחליט מה הוא רוצה לעשות, למזלו משור שם, אבל משור מחטיא את הזריקה בחצי מרחק, ואור לאומי דוחף במאבק על הכדור החוזר את וולדן. מצוינת של וולדן לשון ג'ונס, סל שדה ראשון לג'ונס, יש לו כבר 7 כדורים חוזרים היום. לא, מי יורד לספסל, חוזר לשחק ג'רל בנימון. עכשיו הרצליה עם ההרכב הכי גבוה שהיא יכולה להאמין, דייסון באחד, מעבר אליו כולם פורדים של 2 מטר, בנימון, משור, אדריאן, פישר, קצת יותר משני מטר אפילו. מחפש עכשיו את בנימון, אדריאן, דייסון עם 4 שניות לזרוק, מחזיר את זה לאדריאן שחייב לשחרר כאן זריקה תחת לחץ, הגנה טובה של וולדן, קלן משתלט על הריבאונד וחולון רצה קדימה. צליה יורדת מהר, וולדן עכשיו לארוש דרך הבייסליין עם השתיים, משתמש בטבעת כמגן, והקהל של חולון משתולל באושר כרגע. קבוצה שלו משלימה מצד 11-2, ושוב מקזז את הפרש דו ספרתי למחק של כמעט פוזיישן אחד. ברבע הראשון זה היה 16-4 שהפך ל-18-15, ברבע השני 32-19 הופך ל-34-30.
הקבוצות כמעט מאוזנות לחלוטין מבחינת אחוזי השדה שלהם וגם כמות הזריקות, 13-31 להרצליה, 13-30 לחולון, 20-18 בכדורים החוזרים לטובתה של הרצליה, 9-8 באסיסטים לחולון, 9-8 בעבירות לטובתה של הרצליה. ובשלשות גם כמעט אותו דבר, 4-12, הרצליה 3-12, חולון. נכנסים בשתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, דייסון משתעשע עם ברוש, סגירה חזקה לבני מון שמצליח להעביר את זה לחנוכי, כדור חוזר, מגיע שם לשלומי ארוש, והרצליה ממשיכה עם ההחטאות שלה לשלוש, 9 רצופות. וולדן עובר את פישר, אבל בני מון מחכה לו שם, וקורי וולדן היום כבר מביבוד כדור שלישי. אדריאן לא כל כך מחליט מה הוא רוצה לעשות, והתקופה המתפרצת הזאת נראית בהתאם, מבולבלת, הולכת לאיבוד. פניני בצד השני, מוריד את ההפרש לשתיים. גיא פניני, הקלה הבוביל של חולון, 9 נקודות מהספסל. אנחנו כמעט במשחק חדש. דייסון סוחט את העבירה מוולדן, שתי זריקות בכל מקרה, שתי הקבוצות כבר מעבר לגבול, הרצליה יותר נכון עם 4 עבירות, הבאה תשלח את חולון לדף. עבירה ראשונה של קורי וולדן, דייסון עד עכשיו 0-2 מהקו, הכדור הזה איכשהו מתגלגל לו פנימה, לא ממש הצטיין מקו העונשין גם בתקופה שלו בהפועל ירושלים. אחת מארבע בסך הכל, הפרש 3, חולון יכולה לעשות שוויון בהתקפה הזאת. פניני, ג'ונס יוצא לקבל, וולדן עכשיו ניסים לייצר שם את הסוויץ', אבל וולדן מעדיף את שלומי ארוש שעובר את דייסון, מוציא לקליין, קאץ' אנד שוט, קליין לא מדויק היום, הוא שהיה במשחקים האחרונים חוץ לקשת, אבל שתי זריקות לחולון ועברה שם במאבק על הכדור החוזר. ג'ונס חוזר במקומו של פניני. ג'ונס מחטיא את הזריקה הראשונה, יש לו עוד אחת. להרצליה יש אפשרות ללכת כאן על 2-4-1. חמש מ-10 להרצליה מהקו, 1-4 לחולון. שתי הקבוצות לא מצטיינות מאף טווח היום, האמת, באחוזי הקליעה. עכשיו דייסון עם עבירה מיותרת לחלוטין. שוב שלום לכם, אולם היובל, אנחנו עם 31 שניות וחצי להפסקה. חולון כמעט מוחקת לגמרי את ההפרש של הרצליה שכבר טיפס ל-13, ריצת 13, 3 בעצם מאז, שהיה 32-19 לקבוצה של אריק שיבק, שפשוט נתקעה התקפית עם 9 החטאות רצופות מחוץ לקשת. הצד השני שון ג'ונס, איך טיפה מים מהקו לפני כמה שניות,
לדייק עכשיו. שימו לב למספר הבא, ג'ון ג'ון, סיפרנו לכם שבוע שעבר עם 12 כדורים חוזרים, הוא יותר נכון ביום רביעי, שווה לשיא הקריירה שלו. היום במחצית הראשונה כבר 11, והנה די-ג'יי קליין עושה שוויון 35, ואנחנו עם כדור אחרון במחצית הזאת בידיים של הרצליה. חולון חתכה כאן פעמיים מפרשים דו ספרתיים, גם ברבע הראשון, גם ברבע השני. ופאדריאן לא במשחק היום, מאוד מבולבל, קארי משור היה מצוין ברבע הראשון, אבל נעלם בשני. עכשיו מוצא את אדריאן שמנער מעליו את ג'ונס, מסירה לא טובה של אדריאן לבן אימון, והכדור הזה הולך לאיבוד. חולון יכולה לעלות ליתרון ראשון במשחק, עם עוד 4 שניות ו-4 עשיריות על השעון. גיא פניני, קלה המוביל שלה עם 9, וולדן אחריו עם 8, כולן מהרבע הראשון בצד השני, דייסון מוביל עם 11, קארי משור עם 9 עד עכשיו. קליין לפניני, לוולדן, קוסט טו קוסט, דארוש על הבאזר ל-3, מטויק! והפועל חולון סוגרת את הרבע השני עם ריצת 19-3. חולון, ביתרון הראשון שלו במשחק שהושג על הבאזר בשלושה של שלומי ארוש, 38-35, תחת את הרבע ה-30, הכדור בידיים, וולדן, ג'ונס, קליין, עוד ג'ונס, גם דקואן, ושלומי ארוש. שוב שלומי ארוש חותך דרך הבייסליין, מחזיר עכשיו מסירה לשון ג'ונס. חולון ביתרון 5. בצד השני, ג'יימס רובינסון, דייסון, קארי משור, ג'ף אדריאן ודאור פישר, אותה חמישייה שפתחה את המשחק. בעצם בחולון שינוי אחד, דקואן ג'ונס עולה בחמישייה במקומו של סקוטי ריינולדס עם 3 העבירות שלו. דייסון נסה להחזיר לפישר, כדור פוגע שם ברגל של שלומי ארוש וישאר של הרצליה. 14 שניות לשון הזריקות. רובינסון התחיל את המשחק הזה עם 2-2-3, ממש בדקה וחצי הראשונה, מאז לא הוסיף נקודה. בכלל הרצליה 9 חטאות רצופות מחוץ לקשת, אדריאן רוצה שם עבירה, אין שביקה, ג'ונס משתלט על כדור, חוזר מספר 12, ארוש לדקואן, ג'ונס ל-3, כדור חוזר של דייסון. טס מהר קדימה, 4-3, דייסון לפישר, לא מצליח לסיים, אבל ילך לקו אחרי עבירה של דקואן ג'ונס. הרצליה עם 5-11 מהקו. פישר עולה ל-3 נקודות. הרצליה לא קלס על שדה כבר למעלה מ-6 דקות עם זיכרוני נורמטן. ג'ונס וולדר עכשיו של רובינסון, שלישית של ג'יימס רובינסון. ארוש לדי-ג'יי קליין, וולדן מקבל עם 8 שניות על השעון, ג'ונס מגיע לחזור, ארוש, מטר מעבר לקו, חצי פינה שלו, ארוש ממשיך מאחד שהפסיק ברבע השני, יש לו 8 נקודות, 2-3 מחוזר. שבוע טוב ניב ושי, אצלנו חולון ביתרון צי 43-36, פותחת את המחצית הזאת עם 2 נקודות של שון ג'ונס ועוד 3 של שלומי ארוש שכבר עולה ל-8. הרצליה לא קלה סל שדה איפשהו מאמצע הרבע השני ומאבדת עכשיו שוב.
ג'ונס בתוך הצבע, מגלגל עוד שתיים, שון ג'ונס עם 80 נקודות, 12 כדורים חוזרים, בעצם שווים לשיא הקריירה שלו, לשיא הקריירה שהשיג רק לפני שלושה ימים, בניצחון הראשון לציון. אז הריצה הזאת נמשכת, הרצליה לא מוצא תשובות, אולי עכשיו אדריאן שלוש, סוף סוף זל שדה לפני הרצליה. נקודות ראשונות במשחק לג'ף אדריאן עם אחת משש מהשדה. שבט הרצליה במרחק נגיע. רודן לטי-ג'יי קליין. ארוש. עושים את זה החוצה לקורי וולדן. שבע שניות לשון הזרקות. רודן לוקח שלשה קשה עם הלחץ של דייסון. והוא חוזר בידיים של דאו פישר. ושוב. יוצא ג'יימס רובינסון. שנמצר. ויודע למה, כשרום דייסון עם השלשה השלישית שלו, הרצליה החטיאה 9 זריקות רצופות מחוץ לקשת עד השתיים האחרונות של אדריאן ושל דייסון אחרי שפתחה את המשחק עם 4-4. שוב, משחק של פוזיישן אחד. וולדן חותך דרך האמצע, אבל הכדור בורח לו, איבוד כדור רביעי של קורי וולדן, כולם באותה צורה, כשהוא חודר בצורה אגרסיבית לכיוון הסל. הרצליה תוכל להשוות את התוצאה עכשיו. אתם רואים את הנקודות של וולדן כולן מהרבע הראשון. דייסון הקלה המוביל במשחק עם 14, היחיד בעצם במאזן דו ספרתי בשתי הקבוצות. קבל בחילוף את שון ג'ונס, עושה את הסטפ בק, זריקה לא קלה, התוצאה בהתאם. וקואן ג'ונס על כדור חוזר, הרצליה יורדת טוב להגנה, אבל שוב, עושה עבירה על ג'ונס. שנייה של הרצליה ברבע הזה, גם חולון שתיים. חולון עומדת על 49% מהשדה, הרצליה רק 39. שער הנתונים, שתי הקבוצות די מאוזנות. ארוש מול ג'יימס רובינסון. כבר עשה שלוש עבירות. ושון ג'ונס, שון ג'ונס חם ברבע השני. וגם הוא עכשיו בדאבל פיגרס וגם בדאבל דאבל. אדריאן מאבד את זה וג'ף אדריאן נראה פשוט מבולבל. לא בסינק, יותר מדי טעויות שלו, לא מחויבות המציאות. נזכיר שוב שהרצליה עם רצף הניצחונות, רצף ההפסדים, סליחה, הארוך בליגה, 8 כאלה, חולון עם רצף הניצחונות הארוך, 7, עדיין לא הפסידה בסיבוב השני. הרצליה לעומת זאת עדיין לא ניצחה, כמובן. וולדן, מותח עכשיו בין שניים, מוציא את זה לארוש, החטיא הפעם 2-4 ל-3 לשלום לארוש, אבל ג'ונס מתקן, דקואן. חולון עם פתיחה מצוינת ברבע השלישי, כבר 11 נקודות שהיא קולעת בפחות מ-5 דקות. ניגוד הפוך לפתיחה של שני הרבעים הקודמים. דייסון מאבד, שון ג'ונס מוביל את המתפרצת, מבין שהוא צריך עזרה, מחזיר את זה לוולדן. ארוש, רסיבי מאוד היום לדקואן ג'ונס, פט שם מטפס אפשר לומר על הגב של דור פישר, מצליח להחזיר את חולון להפרש עשי שלה. וקואן ג'ונס, שון ג'ונס, הוא שלומי ארוש, השלישייה הזאת אחראית על כל הנקודות של חולון עד עכשיו במחצית השנייה, 13 כאלה, ומורידה אותנו לפסק זמן נוסף. זמן טוב, הודעה קצרה מיד שבוע.
דיברנו על רצף הניצחונות של חולון שעומד על 7, כולם הושגו בהפרש של 10 נקודות ומטה, בעצם 10 היה הפרש השיא בניצחון על גלבוע גליל, במחזור ה-18, הפרש ממוצע של 6 נקודות, זה נראה דומה במחצית הראשונה, אבל עם סיומה והריצה של חולוניה בסוף הרבע השני, תופסת פיקוד, המומנטום כולו שלה כרגע, וגם למרות האחוזים המאוד נמוכים מחוץ לקשת 5-18 הציגה משחק מאוזן מבחינת רשימת הקלעים. שון ג'ונס מוביל אותה בנסר משהו בינתיים, חודר מול דקואן ג'ונס, מחטיא את הניסיון הזה, אדריאן לא מצליח בתיקון ודור פישר נקלע על הטבעת, כדור עובר לחולון. חוץ מג'ונס, 9 נקודות לפניני, 8 נקודות לוולדן, 8 נקודות לארו, 6 לדיקואן ג'ונס, 6 לאטקינס, ועוד 4 לטי-ג'י קליין. סקוטי רנונס, נוכלה נקודה ב-8 דקות וחצי, ויושב עכשיו על הספסל עם 3 עבירות, טי-ג'י קליין עולה ל-6, עם העבירה, יתרון דו-ספרתי לקבוצה של דן שמיר, והקהל שלה חוגג. מתחילת המשחק, גם כשהיא הייתה במינוס 12 ובמינוס 13, נותן הצגה, כרגיל. השנייה של ג'ף אדריאן, בעצם רק שני שחקנים שלוש עבירות, שני מספרי שלוש בשתי הקבוצות, ריינולדס ורובינסון. הפרש ממשיך לצמוח, דייסון אותה נקודה שממנה קלה את השלושה הקודמת, הפעם מחטיא, פישר על כדור חוזר בהתקפה, רובינסון לחשוב, ג'יימס רובינסון נעלם לגמרי, התקל את המשחק עם 2-2-3, אבל מאז לא קלה אפילו סל אחד. טיים דייסון זוכת את העבירה מיטי ג'י קליין. ואנחנו חוזרים. ניב רסקין ושי האוסמן יוצאים לדרך בדרייבין בשידור שלנו. דייסון, אפ אנד אנדר. השידור הזה מתגלגל לו פנימה ודייסון מטפס ל-16 נקודות. 50% מהשדה, ארוש בצד השני אין אאוט, אבל ג'ונס שון מתקן ועולה ל-12 נקודות עם 13 כדורים חוזרים, סין קריירה חדש. משהו, מוותר על השלושה, ספק צועד, מקבל בחזרה מפישר, רובינסון מכדרו ל-3, סוף סוף ג'יימס רובינסון חוזר לעניינים. 9 נקודות שלו, 4 כדורים חוזרים, 4 אסיסטים, ההפרש יורד ל-9. בעל הרצליה חייבת להתחיל להציג מצירות בהגנה, ג'ונס דקואן ימשיך לזרוק ל-3, ותסתדר לא רע, הוא על 0-3 מהטווח הזה, וטיים רובינסון מוציא למשור, שהפעם לא מוותר על הזריקה, וקולע את הראשונה שלו מחוץ לקשר. אז הרצליה עם 4 שלשות ברבע השלישי, 12 מתוך ה-15 שלה מגיעות מחוץ לקשר. הנה יחזור בעצירה הבאה, וולדן מתקשה לייצר נקודות היום מול ההגנה של ג'רום דייסון. טיים ארוש פתחת שם על ידי 2, קליין סירה לא מספיק טובה לדקואן ג'ונס שכבר התחיל את התנועה שלו לכיוון הסל. הנה חוזר במקומו של קליין, הרצליה בהתקפה עם 2 דקות 20 לסיום הרבע השלישי, ארוש עם עבירה מיותרת לחלוטין על ג'רום דייסון, אבל רביעית קבוצתית, עדיין כדור מעצר. ריינולדס חוזר עם 3 עבירות שלו. Thank you.
טייסון עושה את הספליט, אבל רואה את וולדן. בנימון לשלוש, פישר על כדור חוזר בהתקפה, מוציא את זה לרובינסון, חופשי לגמרי, ג'יימס רובינסון, אין אנד אאוט, כדור חוזר מספר 14 לשון ג'ונס. ניני, לשון ג'ונס, עבירה רביעית עכשיו של הרצליה. מעכשיו כל פאול ישלח כל שחקן בכל קבוצה לקו. ניני מכנסה את הכדור לוולדן, רואה את בנימון מולו, משאיר את זה לפניני, בין שניים עם שון ג'ונס. פניני מכניס מצוין לג'ונס שנעצר שם בעבירה. גם הם שוב בפאול השלישי שלו ששולח את ג'ונס לשתי זריקות. שון ג'ונס עד עכשיו רק 2 מ-6 מהקו לעומת 5 מ-7 מהשדה. דייק בשתי הזריקות בפעם הראשונה הערב, ועומד על דאבל דאבל של 14 בשתי הקטגוריות. טייסון, מטר וחצי מעבר לקו, ג'רום טייסון עם השלשה הרביעית שלו מתשעה ניסיונות, החמישית של הרצליה ברבע הזה. פרש עמד על 12, יורד ל-5. רנולדס, עדיין ללא נקודות היום. לשון ג'ונס, פניני, שוב מכניס לג'ונס שתופס שם מיקום על בנימון שגם עושה עבירה. שוב ג'ונס הולך אחר. אגב, חולון עמדה על קו העונשין 9 פעמים הערב, 8 מהם של ג'ונס. צמחון חוזר לשחק, גם הוא עדיין לא עלה ללוח הנקודות. נזכיר שוב, משחק עם קרסול קצת מסובב, אבל מבחינת התנועה יהיה בסדר גמור. הכל הולך לשון ג'ונס היום, 3 קליעות עונשין רצופות. שיא קריירה בריבאונדים כבר יש לו. והוא רחוק עוד 5 נקודות להשוות את שיא הקריירה שלו בנקודות. דקה האחרונה של כדורסל ברבע השלישי. טייסון, שוב מכדרור, שוב ל3, הפעם בחוץ. ארוש על הריבאונד. טייסון צריך להיזהר שלא לעשות עבירה מיותרת שתשלח את רנולדס לקו. סיכון, מחזיר לרנולדס. שוב הפיק אנד רול עם שון ג'ונס, מתחיל כמעט את כל ההתקפות של חולון. ארוש מחזיר לג'ונס, סטפ בק, חצי מרחק, זריקות שהן קצת פחות בארסנל של שון ג'ונס. אנחנו בפרש של 9 שניות בין השעונים. צילה מחזיקה כדור, רובינסון מקבל את שון ג'ונס בסוויץ', לא כל כך סגור על עצמו, ולמזלו הכדור פוגע ברגל של פניני. מסדר להרצליה את הכדור האחרון ברבע הזה עם 12 שניות ו-3 עשיריות. מסביר למתעקש על החילוף שהרצליה תכננה, בלי זניוק נכנס לקומו של רובינסון. פישר ובנימון לזניוק לג'רום דייסון שצריך לסחוט את השעון, אבל מעדיף ללכת פנימה. מחטיא פישר, עודף את זה, משור משתלט, חייב לזרוק על הבאזר ל3, בפנים קארם משור מוריד את ההפרש ל3 וזורק קצת רשטוק לספסל של חולון, סוגר את הרבע השלישי כמו שארוש סגר את הרבע השני באותה נקודה בדיוק.
סוויש על הבאזר, ולנו יש משחק פתוח לחלוטין עם שוויון 21 ברבע השלישי. היה 56-44 להפועל חולון. הרצליה סוגרת את הרבע השני עם ריצת 12-3, שכל הנקודות שלה בריצה הזאת נקלעות מעבר לקו השלוש. שתיים של דייסון, עוד אחת של רובינסון, והאחרונה של קארי משהו. יוצא לדרך הרצליה עם הכדור ועם הזדמנות לעשות כאן שוויון שהיא במינוס 3 אחרי שכבר מקרה ב-12. דייסון, בליזניוק, משור, פישר ובנימון בחמישייה של אריק שיבר. בנימון מול קליין עושה כבר מוב מוצלח כזה בתוך הצבע במחצית הראשונה ועושה עוד אחד גם בשנייה, שוב מסיים בשמאל, עולה ל-5 נקודות, רק נקודה הפרש. וראינו אירוע נדיר עכשיו, כשהרצליה קולה עצה לשתיים. רנוץ מוצא צמחון, שני השחקנים היחידים שעוד לא קלו בחולון, מתחברים למהלך יפה, שמסתיים בסל ראשון במשחק של המצמחון. אסיסט שלישי של רנוץ. טיים פליזניוק יוצא מחסימה, דייסון. מסמן לשחקנים של הרצליה לאן לנוע, מקבל עכשיו מבן אימון, מרים לו. בן אימון קופץ, קצת מוקדם מדי. ובכל מקרה הכדור הזה יישאר של הרצליה עם 5 שניות על שעון הזריקות. וזה ניוק מכניס למשהו. חייב לזרוק משהו, עכשיו רואה, משחרר בזמן, אבל לא פוגע. רנוץ מחפש את אתקינס שלא שיחק שנייה ברבע השלישי. שון ג'ונס היה כל כך טוב שלא היה צורך באתקינס. די מעבירה שם של ביזניוק על אתקינס. ראשונה ברבע הרביעי. קליין מכניס, אתקינס לרנוץ. פניני, בלי נקודות עדיין בחצי השני. קבלו תיקון. גיא פניני עם שלשה גדולה. שחקן שני בסך הכל בחולון שמגיע למאזן דו ספרתי עם 12. למרות האחוזים הנמוכים של חולון עם 6-21 מחוץ לקשת, פניני היום 2-3. על בן אימון של טי-ג'י קליין, שנייה של קליין בחולון, בקואן ג'ונס וסקוטי רנולדס, שניים יחדים שלוש. בהרצליה גם רובינסון, גם משור וגם ג'רל בן אימון. דייסון מוציא את זה לפליזניוק, מקפיץ שם את פניני, מחזיר לדייסון שלוקח את השלשה. נדו חוזר בהתקפה של קארי משור שעולה ל-17 נקודות עם 6 כדורים חוזרים, 3 מהם בהתקפה. רנוץ
נעצר בעבירה של בני מון רביעית עכשיו. ריינולדס מוציא את זה לטי-ג'יי קליין, חמש שניות לזרוק, ריינולדס צריך לשחרר אבל מאבד, דייסון עם מהלך הגנתי נהדר עודף את הכדור על הברך של סקוטי ריינולדס. הסטטיסטיקה לא נותנים כאן ניסיון זריקה לסקוטי ריינולדס שעדיין עומד על 0 מ-1 מהסל. חוזרים אלינו, שתי דקות וחצי בתוך הרבע הרביעי, הרצליה חוזרת ובגדול, ההפרש כבר ירד לנקודה בלבד. קארם משור סגר את הרבע השלישי עם שלשה על הבאזר שהורידה את ההפרש לשלוש, ואז בפתיחת הרבע הזה עוד סל שלו הוריד ל-61-60, ועכשיו פישר מקבל אסיסט מדייסון, סל שדה שני של פישר, אנחנו עם 64-62, הרצליה עם חמש שלשות, סליחה תיקון שש שלשות ברבע השלישי, ארבע כאלה בראשון, והיא עומדת על 10 מ-26 מחוץ לקשת. מסדרת לנו אחלה משחק עם ריצות לשני הצדדים, אמנם אחוזי קליעה לא הכי גבוהים אבל קצב גבוה מאוד, האינטנסיביות משני הצדדים ראויה לציון. שון ג'ון שעל הספסל אגב עם סי קריירה כאן של 14 כדורים חוזרים, יש לו גם 15 נקודות. וולדן עדיין לא קלה מאז הרבע הראשון, אולי יעשה את זה עכשיו מהקו. גיא פניני הצטרף לשון ג'ונס עם 12, ושני השחקנים היחידים במאזן דו ספרתי בצד של חולון, בינתיים וולדן קשה להתרומם, נראה שהוא אוחז שם את יד ימין, אבל עכשיו זה כבר נראה בסדר. בהרצליה, ג'רום דייסון, 19 נקודות, 7 אסיסטים, 4 כדורים חוזרים, 3 חטיפות וגם שחת 9 עבירות. קארם משור עוזר לו עם 17 נקודות ו6 כדורים חוזרים, אבל עכשיו עושה את העבירה הרביעית שלו בשלב מוקדם מאוד. בינתיים אריק שיבק משאיר אותו על הפרקט, מזכיר שוב, גייב לוין לא משחק היום עקבות מכה חזקה שחטף ביד. גם ג'ף אדריאן לא משחק היום למרות שהוא על הפרקט, או היה על הפרקט למשך 19 דקות, רק 3 נקודות, 1 מ-7 מהשדה, 2 עיבודים. קורי וולדן מוביל את הליגה במדד יעילות עם מעל 22 נקודות כאלה היום, 10 נקודות, 8 אסיסטים, 4 כדורים חוזרים, סחט 6 עבירות אבל גם איבד 4 כדורים. משור, עוצר את הכדור, מקבל עכשיו בחזרה מפישר, 6 שניות לזרוק, משור מכניס לדור פישר שמגלגל עוד 2 פנימה, פישר פתאום אקטיבי ברבע הרביעי, 23 דקות שלו היום, 8 נקודות, 5 כדורים חוזרים. וולדן לפניני מקבל בחזרה, כל ההתקפות של חולון עוברות דרך הידיים של קורי וולדן. אתקינס פניני ל3 מכתיב, והרצליה יכולה לעלות ליתרון, נזכיר אחרי שכבר הייתה במינוס 12 באמצע הרבע השלישי. בינתיים אנחנו חוזרים לדרייב. דן שמיר מבקש בסקסמן אם יהיו כאן נקודות של הרצליה. רובינסון, בני מון עם 4 עבירות, כמו משהו שמקבל עכשיו מול פניני,
הגנה טובה של גיא פניני, משהו מאלץ את הזריקה הזאת, אבל מקבל הזדמנות נוספת אחרי הטיפ של פישר, סוחט את העבירה מפניני, וכאן משהו מחזיר את הרצליה ליתרון, שלא היה לה מאז סוף הרבע השני. פסק זמן של דן שמיר, 67-66 להרצליה. 6 דקות ו-10 שניות לסיום המשחק. של חולון עכשיו מסמן את משהו והולך לשגע אותו עד לסיום המשחק, עד כמה שיש לו את האפשרות בכלל לעשות את זה. קליין, יש לו מארוש, משהו נופל, מזכיר שוב, 4 עבירות לגמרי משהו, חולון צריכה לשחק על זה. מארוש עכשיו, פישר חוסם אותו, ודור פישר מתעורר לחיים כאן ברבע הרביעי, בהגנה, בהתקפה. ניסניוק היא מסירה מסוכנת לפישר. בנימון מול קליין שעושה את העבירה. חמישית קבוצתית. זה אומר שהרצליה הולכת לזרוק עד לסיום המשחק הזה. הצד השני יש לו עוד עבירה אחת לתת. בנימון ומשור, שני השחקנים עם 4 עבירות. מייצרים את הנקודות האחרונות של הרצליה בינתיים. טי.ג'יי קליין עושה את העבירה הרביעית שלו. וקואן ג'ונס חוזר במקומו. הרצליה ביתרון 3. פניני לקורי וולדן, מסירה מסוכנת שהולכת לאיבוד. וולדן הוגה האחרון, האיבוד הזה יירשם לחובתו של פניני. והאנרגיות עכשיו של הרצליה, למרות שדייסון על הספסל, גם האוהדים שלה, הצעירים במיוחד, מתחילים להתעורר. הצעירים והחמודים יש לנו. רובינסון מחפש שם את בנימון, נשים דרך פישר, אבל בנימון מוותר. פישר עכשיו בתוך הצבע, ג'ונס חוטף, התקפה מסורבלת קצת של בני הרצליה. וולדן בינתיים בין שניים עם שון ג'ונס, מכניס את זה לג'ונס, שני שחקנים, פישר לוחץ, אבל בלתי אפשרי לעצור את שון ג'ונס היום. 6-9 מהשדה, עולה כבר ל-17 נקודות. שוב נקודה הפרש להרצליה.
רובינסון עם בנימון, סוחב עליו את וולדן, לוקח זריקה קשה, אבל מצליח לסחוט עבירה. וולדן לא מסכים עם השריקה. שנייה שלו. הרצליה משתפרת בצורה משמעותית מהקו במחצית השנייה. אחרי שעמדה על 5-11. קולעת 6-7 הזריקות האחרונות של המטווח הזה, ושוב ביתרון 3. ג'ונס לוולדן. יצא על קו העונשין, מוציא את זה לדקואן ג'ונס, שחולף על פני בני מון. נפילה שם של רובינסון, אין שריקה, לא לטכנית של התחזות. וטיים ג'ונס דורך על הקו, או ששון ה-24 מסתיים. הרצליה יכולה לעלות ליתרון של שני פוזיישן. ג'יימס רובינסון לבנימון, ביזניוק מקבל, ארוש נצמד אליו, ביזניוק עושה את התנועה שלו לכיוון הסל ומגלגל את הכדור הזה פנימה. הרצליה בפלוס 5. דן שמיר מחזיר את טי.ג'יי קליין במקומו של דקואן ג'ונס, שפשוט לא עושה כלום היום. 6 נקודות אמנם, אבל ב3-7 מהשדה, 0-3 מחוץ לקשת, 3 כדורים חוזרים, וזהו. שלוש דקות וחצי אחרונות של כדורסל עכשיו. וולדן, לשון ג'ונס מול פישר, יש נקודות, יש גם עבירה של פישר שלא מבין על מה השריקה. ג'ונס, 7-10 מהשדה, 5-10 מהקו. קלה 19 ביום רביעי, יש לו 19 גם היום. דור פישר בינתיים על כדור חוזר מספר 7, הפרש נשאר על 3. בנימון, מכניס את זה לבליזניוק. יותר חזק משלומי ארוש, ניצל את זה בפוזיישן הקודם. לא מצליח עכשיו, אבל בנימון עם חדירה נהדרת, לא מצליח לקלוע את הזריקה הזאת, ומשור עושה עבירה חמישית כל כך שטותית, ותראו אותו ואת פניני עכשיו בטרשטוק, קליין מגיע להפריד, פניני מצליח להתעלם, ועכשיו אפילו מרגיע את העניינים. איזה שטות עכשיו של קארן משור, שנפרד מהמשחק הזה, משחק מצוין שלו היום. אתם חוזרים אלינו 3:03 לסיומו של המשחק, אחרי שקארם משור מבצע את העבירה החמישית שלו, עבירה מיותרת אחרי ההחטאה של הרצליה במאבק סתמי על הריבאונד שכבר נחת בידיים של פניני. גם קצת רשטוק ודחיפות בין השניים יותר מכיוונו של משור. פניני היה זה שהרגיע דווקא הפעם, ואחר מכן אפילו התחבקו והשלימו. ג'רום דייסון חוזר לשחק, הרצליה שרדה את הדקות בלעדיו ואפילו עלתה ליתרון 5. אבל שון ג'ונס עכשיו יכול להוריד את הפער לנקודה בלבד, או שאולי לשתיים. 5-12 מהקו לשון ג'ונס,
שעומד על 19 נקודות בדיוק כמו שקלה ביום רביעי מול ראשון. אמרנו כבר סי קריירה של 15 ריבאונדים, אז עכשיו הוא גם משווה את סי הקריירה שלו בנקודות עם 20. אנחנו עם 3 דקות של כדורסל, 2 הפרש. הרצליה מחפשת ניצחון ראשון אחרי 8 הפסדים מצופים. המשחק הראשון של דייסון. פיק אנד רול עם פישר, שמאבד את זה עכשיו כמעט. חנוכי משתלט, אבל מחטיא מקו העונשין. חולון יכולה להשוות או לעלות ליתרון כמה שהיא אוהבת את המשחקים הצמודים האלה. כבר הובילה ב-12 ברבע השלישי. וולדן לוקח את הזמן בהתקפה, 10 שניות לזרוק. ג'ונס יוצא גבוה לחסום, וולדן עכשיו מול בני מון, מוציא את זה לשלום ירוש לשלשה מהפינה, כדור חוזר של חולון אחרי נגיעה אחרונה שם של דאור פישר. משחק מצוין של פישר, בעיקר ברבע הרביעי, יש לו כבר 8 נקודות, 7 כדורים חוזרים, וגם חסימה אחת גדולה על שלום ירוש בפתיחת הרבע. קליין מכניס את זה לפנימי, די-ג'יי קליין עם 4 עבירות, בן אימון כנל בהרצליה. וולדן יוצר את המגע ועושה צעדים, קורי וולדן עם איבוד כדור חמישי. יש לו אמנם דאבל דאבל של 10 נקודות ו10 אסיסטים, אבל יחס אסיסטים איבודים לא מרשים במיוחד, של 2-1. אגב, קארי משור מסיים את המשחק עם 19 נקודות ו7 כדורים חוזרים, אחד במשחקיו הטובים העונה. סי עונתי שלו עומד על 22, נסה לשבור אותו במחזור אחר. דייסון, שתי דקות אחרונות של כדורסל, רוביצון, קליין עליו גבוה, עכשיו הוא שם, אבל רוביצון לוקח את הכדור לתוך הצבע, הוא מסיים בצורה מוצלחת, 75-71, 13 לרוביצון, פסק זמן של דן שמיר. אנחנו חוזרים לדרייבים, שובו אלינו לרגעי אחר. עכשיו בהתקפה, לקורי וולדן שוב בפיק אנד רול עם שון ג'ונס. וולדן מכניס את זה לשלום ירוש שנחסם, ספק מחטיא, הכדור הזה של חולון. שופטים לא החלטיים, צחי אבדלי מסמן הרצליה, שמש מסמן חולון. שניהם עדיין לא רואים שהם לא מסכימים, או שכן, הכדור של חולון, די-ג'יי קליין מכניס אותו, ג'ונס מקבל, וולדן מציא את זה לקליין לשלוש מהפינה, קצר מדי, כדור חוזר בידיים של רובינסון.
סל עכשיו של הרצליה מקרב אותה מאוד לניצחון ראשון אחרי חודשיים של כדורסל וראשון על חולון מזה שנתיים. רובינסון, ארבע שניות לזרוק, מול שלום יארוש, רובינסון, וולדן מנסה לחסום מאחור, רובינסון מחתיק, קליין על הריבאונד, דקה אחרונה. קורי וולדן מקבל חסימה מפניני, כמעט מאבד, קצת מסתבך, מצליח למצוא את קליין שמוסר את זה לשון ג'ונס עם הדנק, רק שתיים הפרש, 49 שניות לסיום, כדור של הרצליה, הכל כאן פתוח לחלוטין. עכשיו באוויר? לא, סבבה, דבט, לא שמעתי אחי, לא שמעתי את המעבר, תגיד לי שאני באוויר. גם אם רסקין מעביר אליי, אתה תגיד לי בכל מקרה באוזן. שניות לזרוק, ג'רום דייסון מחטיף, פישר על הריבאון, הכדור של חולון, 20 שניות לסיום, מינוס 2, שלום ירוש בהתקפה, וולדן רוצה את ג'ונס לבד לגמרי לעוד דנק שעושה שוויון 75, שון ג'ונס עם 24 נקודות ו-15 ריבאונדים, חולון חוזרת ומסדרת לנו כדור אחרון עם 16 שניות ו-3 עשיריות כששתי הקבוצות בשוויון. איזה משחק נהדר אנחנו מקבלים כאן. מיד נשוב, בינתיים כדורסל בדרייבין, 16 שניות אחרונות אצלנו בעוד רגעים ספורים. תחזור אליי רגע לפני אחי. כדור אחרון, שוויון 75, 16 שניות ו-3 עשיריות על השעון, הרצליה יכולה להכריע את המשחק הזה. הפעם האחרונה שקבוצה מהמקום האחרון ניצחה קבוצה מהמקום הראשון בליגה שלנו, זה קרה במחזור האחרון של העונה שעברה, כשמכבי חיפה ניצחה את הפועל חולון. בינתיים, אם אנחנו מדברים על חולון, נעדכן אתכם שגלן רייס נחתך או נזרק גם הקבוצה הארגנטינאית שלו אחרי שספג שתי עבירות טכניות בפחות מ3 דקות.
במגרש פתוח לפני כמה ימים ואמר שהוא משנה את דרכיו, אבל זה לא רלוונטי עכשיו. אור לאומי על הפרקט, אזכיר לכם, קלאס הניצחון על הפועל תל אביב העונה, אבל לא עשה כלום היום, משחק מעט דקות במחצית הראשונה. הנה עכשיו הוא עם הכדור, 10 שניות, דייסון מול שלומי ארוש, 6, דייסון מתחיל עכשיו, סטפק לאור לאומי, ל3, לניצחון, בחוץ, ואנחנו הולכים ל5 דקות נוספות של כדורסל. אור לאומי יכל לנצח את המשחק הזה עבור הרצליה, אבל החטיא את הזריקה השלישית שלו בסך הכל הערב. 4 דקות ו-20 שניות שלו לפרקט, תהיה לו הזדמנות נוספת ב5 דקות שנותרו לנו ללא קארם אשור, נזכיר שיצא ב5 עבירות, בינתיים חוזרים לדרייבר. כדורסל בונוס לעוד 5 דקות מתחיל עכשיו. חולון עם קורי וולדן, פניני קליין, שון ג'ונס ושלומי ארוש. לא הובילה מאז תחילתו של הרבע הרביעי כשהייתה ב-64-62. וולדן לארוש, קאץ' אנד שוט קצר, קליין על ריבון התקפה. הם חוזרים אלינו לפתיחתה של הערכה. קורי וולדן ספק צועד עכשיו, השופטים לא שורקים, מותח את הערכה הזאת יחד עם פניני קליין, שלומי ארוש ושון ג'ונס, בצד השני דייסון פישר, ג'יימס רובינסון בליזניוק ואור לאומי. שקל העבירה תוקף עכשיו של פישר בחסימה, עבירה שלישית של פישר, נזכיר משור סיים את חלקו במשחק עם 5 עבירות, בן אימון שכרגע יושב על הספסל עם 4, בחולון טי-ג'יי קליין עם 4, ועוד 3 שחקנים עם 3, אף אחד מהם לא באמת משחק, אתם יודעים מה, סקוטי ריינולדס עכשיו חוזר. קורי וולדן עם 11 אסיסטים היום, רק 10.8 מהן ברבע הראשון, אבל גם לא זורק יותר מדי, 3-7 מהשדה. פישר מחזיר את העיבוד שלו מהצד השני בחטיפה. ג'רום דייסון קצת נעלם, גם טעה בהחלטה שלו בכדור האחרון. בינתיים בליזניוק לוקח את פניני לצבע, וולדן מגיע מאחור לחסום ועושה את העבירה שלישית של וולדן, וזניוק חוזר לקו, משם הוא עומד על 3-4. אז ככה, מבחינת הקלעים המובילים של הרצליה, ג'רום דייסון ומשור עם 19, רובינסון עם 13, פישר 8, וגם בליזניוק עם 8. בצד השני, שון ג'ונס, אמרנו, סי קריירה כפול, 24 נקודות, 15 כדורים חוזרים, 12 לפניני, 10 לקורי וולדן, כל השאר
במאזן חד ספרתי של נקודות. פיזניוק משאיר נקודה על הקו. קולון הובילה בפעם האחרונה בפתיחת הרבע הרביעי, שהייתה על 64-62. וולדן רואה את התנועה של ארוש, מציא את זה לרנולדס שעדיין לא קלה היום, זרק רק פעם אחת, הנה הזריקה השנייה שסוף סוף נכנסת, מה זה סוף סוף? לא זרק מספיק בשביל שזה ייכנס, אבל נקודות ראשונות לסקוטי רנולדס, היתרון של חולון, 77-76. ג'רום דייסון צריך לקחת על עצמו יותר עכשיו. אבל האיש עייף, פישר, ספק צועד, רובינסון מוציא לבליזניוק לשלוש, חזק מדי, ארוש עודף את הריבאון לוולדן, פניני מסמן שם, אבל וולדן מעדיף ללכת לבד, מול בליזניוק, מחתיק, כדור חוזר, של שון ג'ונס, שמוסר אותו לארוש, רובינסון, משתתח על הפרקט, אבל רנולדס משתלט, פניני, מול בליזניוק, לוקח את השלשה גיא פניני, עם הלוח, 15 נקודות לגיא פניני, איש הקלאץ' מספר אחת של הכדורסל הישראלי, בטח מאז שמאיר תפירו פרש, וחולון בפלוס 4. הרצליה עדיין בלי סל שדה בהערכה. רובינסון מקבל בסוויש את ג'ונס, מוציא את זה לבליזניוק. פניני שומר טוב, בליזניוק מתעקש, ארוש מגיע לעזור, זה משאיר שחקן פנוי, לאומי, מחטיא את השלשה, עוד כדור חוזר של שלומי ארוש. הקהל של חולון חוגג עכשיו ביציעים. עוד שיש עוד הרבה זמן לשחק, שתי דקות בדיוק, רנולדס, פישר יוצא ללחוץ אותו, דייסון עכשיו חונק אותו, רנולדס מוצא את ג'ון ג'ונס, שלוש שניות לזרוק, ג'ונס מסובך, חייב לשחרר, מחטיא, כדור חוזר של לאומי. הרצליה צריכה להזדרז, לנצל את היתרון המספרי שהלך לאיבוד. ג'ון ג'ונס היה שם באזור הבייסליין. דייסון עושה את התנועה שלו, מוציא את זה ללאומי דרך הבייסליין לפישר, שתיים קלות לדור פישר, פסק זמן של דן שמיר, רק שתיים הפרש עם 92 שניות על השעון, זמן טוב לחזור להיכל קבוצת שלמה. דקה וחצי לסיום. דקה 25 לסיום. קורי וולדן מול בני מון. מקבל את הפיק מטי-ג'יי קליין. חושב על השלשה, מוותר. ארוש עכשיו. שש שניות לשון הזריקות. סוחט עבירה של אור לאומי שלא מבין על מה השריקה. עבירה ששולחת את שלומי ארוש לשתי זריקות עונשין. אגב, יצא לי לשדר השנה את קורי וולדן, משיג שני סייעי קריירה כאן בארץ של 32 נקודות ומדד 46 בניצחון של חולון באלת במחזור ה-14. אז גם היום קורי וולדן רושם סי קריירה חדש עם 11 אסיסטים. סי הקודם נרשם במחזור ה-15 העונה מול באר שבע.
במשחק שבו מסר 9 אסיסטים, אז גם וולדן וגם שון ג'ונס רושמים 3 סיים, ושלומי ארוש מדייק בשתי הזריקות. משחק של שני פוזשנים. פניני יורד לקבל מנוחה, אתקינס חוזר במקומו, אבל פניני מסמן למזכירות בעצירה הבאה, אני חוזר. דייסון נעלם לגמרי בדקות האחרונות של המשחק, עוד מאמצע הרבע הרביעי. אולי עכשיו, חודר, מול אתקינס, זריקת קשה, אבל דאור פישר מתקן עם עוד דנק. 12 נקודות ושמונה כדורים חוזרים, ושוב דן שמיר לוקח פסק זמן. לא, אין פסק זמן, דן שמיר רוצה חילוף. פניני חוזר, אתקינס שב לספסל. דקה 0-1 לסיום. חנוכי נכנס במקומו של לאומי בהרצליה. חילופי הגנה התקפה בשני הצדדים, גם שמיר גם שיבק. נזכיר משחק שלישי של אריק שיבק כמאמן הרצליה, לא בפעם הראשונה כמובן. אנחנו עם קורי וולדן, צריך לנהל נכון את השעון בהתקפות האלה. ארוש עושה את ההטעיה ואת התנועה מול רובינסון, אבל מחטיא בתוך הצבע, נגיעה אחרונה של שחקן הרצליאני, אולי בן אימון, אולי חנוכי, שמבקש משלישיית השופטים לגשת למוניטור ולוודא את ההחלטה הזאת. האיש הטכני שלנו, אבישי, יעזור לשופטים עכשיו לקבל החלטה. בכל מקרה 10 שניות לשון הזריקות אם הכדור הזה נשאר של חולון. חנוכי מנצל את זה לפסק זמן מאולתר. גם דן שמיר עושה את אותו דבר, חוץ מפניני שם ש... מריץ צחוקים עם האוהדות. היי, פניני שחקן חוויה. שופטים עדיין צופים במוניטור. אם הם לא הצליחו להגיע להחלטה על פי הצילומים, הכדור יישאר של חולון לפי ההחלטה המקורית על הפרקט. תיעצות אחרונה בין שמש לאבדלי. הכדור הזה נשאר של חולון. פניני מכניס. ריינולדס וג'ונס עם חסימה כפולה שם לטי-ג'יי קליין, שנדחף על ידי בן אימון, הכדור יוצא לג'ונס. וולדן 4 שניות לזרוק עכשיו. וולדן מחצי מרחק על קו העונשין מחטיא. ג'ונס עודף את הריבאונד לעצמו ומשאיר כאן עוד הזדמנות לחולון. הרצליה לא צריכה לעשות עבירה, היא צריכה לשמור. חנוכי עושה את זה מול וולדן שמקבל בחזרה. 25 שניות לסיום, שיבק רוצה פסק זמן, וולדן נעצר בעבירה. שתי זריקות של קורי וולדן שעומד על 2-2 מהקו. קורי וולדן העונה עומד על מעל ל-90% מקו העונשין, האיש הנכון מבחינתו של דן שמיר. מוביל את כל הליגה קורי וולדן, שחקן הנוסף שקולע מעל ל-90 הוא ג'ון דיברטולומאו, אבל יש נתונים רגילים ויש את נתוני המאני טיים. וולדן משאיר את המשחק הזה פתוח. ממקלע שיבק רוצה פסק זמן, והוא עושה את זה. קורי וולדן מעלה את הפועל חולון ליתרון 3 עם 23 שניות וחצי על השעון. אריק שיבק עם הטיימות עכשיו, שצריך לקחת בחשבון את העובדה שחולון תנסה לעשות כאן עבירה ולמנוע ניסיון לשלוש. מסתכלים היום על קלעי השלשות של הרצליה,
קבוצתית, היא עומדת על 10 מ-29. רובינסון עם 3 מ-6, טייסון עם 4 מ-11, אשור שכבר סיים את המשחק עם 2 מ-5, וגם ג'ף אדריאן עם 3-1 מניסיון 1. פועל חולון לא קבוצה שמפסידה בדרך כלל במשחקים צמודים. היה לה הפסד במחזור הראשון לנעריה בחוץ 98-95. שאר ההפסדים שלה הגיעו בהפרשים גבוהים, 33 הפרש נגד מכבי, 10 נגד נס ציונה ו-20 נגד הפועל ירושלים, לא כוללת חצי גמר הגביע בין השתיים. לעומת זאת, כשהיא מנצחת, זה בדרך כלל בהפרש די נמוך. ניצחון ביתי ב-6 על אילת אחרי שתי הערכות, ניצחון חוץ על הפועל באר שבע ב-2, ניצחון ביתי על הפועל תל אביב עם 3 של פניני על הבאזר ב-3, ניצחון על גלבוע גליל ב-6, על ראשון ב-8, על ראשון ב-4 ביום רביעי, על אשדוד ב-4, על מכבי תל אביב ניצחון ביתי ב-5 נקודות. בקיצור, המאזן נוטה לטובתה במשחקים צמודים. השאלה אם זה נמשך. דייסון מקבל מרובינסון שמקבל בחזרה, הוא לא נותנת לה זמן לעבור. רובינסון עכשיו מתחיל את הפעולה שלו, הולך ל-2, יש עבירה ששולחת את ג'יימס רובינסון לשתי זריקות שנותרו עוד 14 שניות ו-3 עשיריות. החלטה מעניינת של שיבק או של רובינסון. בכל מקרה, הגארד של הרצליה עם 75% עונתי מהקו היום, 2-2. כדור ראשון בפנים, 2 הפרש. סקוטי ריינולדס ייכנס אם רובינסון נקלע את השנייה. ‫83-82. ‫ריינולדס נכנס מקומו של אתקינס ‫לעזור בהובלת הכדור. ‫שיבק ואלונשטיין מסמנים לפישר ‫עם שון ג'ונס נוגע בכדור ‫לעשות עליו עבירה מיד. ‫בינתיים פניני מכניס לוולדן, ‫רובינסון כמעט חוטף, ‫ולאומי עושה עבירה זריזה במיוחד. ‫רק 9 עשיריות יורדות מהשעון. ‫סליחה, 2:09. שוב וולדן על הקו. הביקור האחרון יכל כמעט לגמור עניין כאן, אבל החטיא את הזריקה הראשונה. 11 נקודות, 11 אסיסטים, 5 כדורים חוזרים. ו-39 דקות לקורי וולדן. בילה הכי הרבה זמן על הפרקט הערב, ולא נראה שזה ממש מפריע לו. כדור שני של וולדן, פישר שם, תראו את החסימה שלו על ג'ונס, אין בצורך. 12:30, דייסון לוקח את הזמן, חולון תעשה עבירה אם לא יזרוק מהר. דייסון ל-3, קצר מדי, קליין על כדור חוזר, וחולון מנצחת את המשחק הזה, ניצחון 8 ברציפות שלה, הפסד 9 ברציפות של הרצליה, שהייתה במשחק הזה, כמה שהייתה במשחק הזה, עם עמדת ניצחון, גם ברבע הרביעי, וגם יכלה לחזור כאן בערכה, אבל ג'רום דייסון במשחק הראשון שלו